זה היה עוד יום שגרתי עמוס בניירת. כשלפתע נכנסה גרב שכמותה לא ראיתי. היא בכתה כשסיפרה לי שבן זוגה נעלם. זה לא חדש לי בתחום הזה. בכל מקום גרביים נעלמות. אבל משהו בה תפס את תשומת ליבי. אולי כי גם אני איבדתי את בת זוגתי, או אולי פשוט כי הייתה יפה כל כך. היא נתנה לי תיאור מפורט של הנהדר ואמרה לי מתי ראתה אותו לאחרונה. הראיתי לה מספר חשודים אפשריים. השתמשתי בשיטות חקירה שאני לא כל כך גאה בהן. אך לאחר בדיקות מעבדה גילינו שתפסנו גרב חפה מפשע. יצאתי לרחוב כדי לדלות מידע, אבל המקורות שלי לא ידעו כלום. אתה רוצה לדעת האמת? אתה רוצה לדעת את האמת? אתה לא יכול להתמודד עם האמת. ספר לי את האמת! האמת היא שאין לי מושג. הגעתי למקומות שאף גרב לא הייתה רוצה לבקר בהם. יותר מזה, החקירה הזאת רדפה אותי גם בשנתי. לבסוף כשהגעתי לדרך ללא מוצא, הרמתי ידיים. כנראה שאלות שמעולם לא נמצא להם תשובה. כנראה שזה מה שנועד לקרות, ולא נמצא את האהובים עלינו. אולי זה כוח עליון, אולי זה גורל, אולי זה... גבר הולך לאיבוד דרך מרפסת בין שיחי השרח, הוא מתנדנד כשהרוח נכנסת.